לבני המשפחה שלי יש אופי משלהם. כלומר, אנחנו קרישים ששרים וגם רוקדים, אבל הבנתם למה התכוונתי. אבו שלך הוא במקרה רופא השיניים הכי טוב בכל מפרץ הקרישים. קדימה למרפאה שלי! מצטערת מאוד, פאזל. הרגע פתרתי אותך. לסבתוש יש תוכנית טובה. תנועות הריקוד האלה מתוקות כמו פאי. תשמעו ממישהו חכם מאוד, מכובד מאוד, ואני חייב לציין גם שגם סבא חתיך. סבלנות היא דבר הכי חשוב. חכו שנייה אחת, סלפינים מעצבנים. אני מתה על הריח של הניירות שלי על הבוקר. נו כבר, בייבי! ארוחת הבוקר על השולחן! איזה יופי לנו! אני נראה לכם קול? אני מרגיש קול! כל הסלפירים לסיפון! וואו! יופי של עבודת צוות! אל תפספסו את הסדרה החדשה, המופע הגדול של בייבי שארק. בקרוב, רק בניק ג'וניור.